נקודה ראשונה. בית פעולות נצרכות לצורך הגדלות דנקודים. פעולה א', הורדת ה' תתה מניק ועיניים דקטר לפה לצורך גדלות ראש דנקודים. פעולה ב', שהיא הערת יסוד דאק לתוך חוכמה ובינה דנקודים לצורך הזד דנקודים, בסוגריים, פעולה זו גרמה לשבירה. נקודה הבאה, לצורך יציאת הזד דנקודים היו יוד גימל פעולות. שהם א', חיבור בית הין, ה' ראשונה וה' תחתונה, שנובע מירידת נקודות דסג למטה מטאבו. בחינה ב', התקללות המסך מהרשימות של בית פרצופים, סג ואק. ג', הזיווג להוצאת עולם הניקודים בראש הסג היה רק על הוביל די ראשונה, כי הוא העצם. הדלת, ירידת המסך מראש הסג למקום הטבור דאק, מכיוון שהוקרא הוביותם של הרשימות שבאו ממקום הטבור ומטה. היי, יציאת ראש א' יסוד, למעלה מטבור, שאינו מהווה ראש דנקודים, כמו שערות רשע. וב, ראש הבית דנקודים, נמשך ומתהווה מאחב שיצאו מראש הכללי. הזין, יציאה של בינה וזירם בן מלכות מכל המדרגות, מכיוון שהתקבע שכל הנקודים שיוצא מראש שהוא רק אחפ, כאמור בוו, מכריח בחינה זו לכל המדרגות מתחתיו. ומי ששומר על זה, זה ראש א' יסוד. החטא הוא המקום שנעשה לג' עולמות את הפירודה,
בריאה, יצירה ועשייה, שנגרם כתוצאה מעליית היטטה דסיום רגלין למקום בינה דגופה. התת התחלקות ראש די נקודים לכתר ואבא ואמא, כאשר רק בכתר יש היטטה ויוד כיוו בראש הבית. דהיינו, זה לא בראש הבית, באבא ואמא. עד כאן היום, תודה רבה, בעזרת השם, סיימנו את חלק וו, ואת השאר, את אות למד דלת ולמד ה, אנחנו משאירים לסעודה. עד כאן היום, תודה.